וואי וואי וואי, איזה חלום, איך מגיעים למצב הזה? אז לפני כמה ימים הייתי במפגש מכוניות וככה שומעים מרחוק רעש של מכונית אימתנית, אי אפשר לדעת אפילו איזה דגם. כולם רצים לראות בכניסה איזה מכונית מגיעה, ומגיעה מכונית ספורט פשוט מטורפת. אני, בוא נגיד שזה פורשה, בסדר? אני בכוונה לא רוצה לחשוף את השם של הבן אדם ואת הפרטים שלו, כמובן נקרא לו ג'וני, והוא מגיע עם פורשה מהדגם, אחד החדשים והיקרים ביותר. בוא נגיד פורשה 911 טורבו. כולם מתאספים סביבו ומצלמים אותו ממש כאילו ומדובר באיזשהו סלב מקומי, אבל ככה זה שאתה במפגש מכוניות. וכשהוא יצא מהמכונית, אז אחד החברים שלו רצה להכיר בינינו, אז הוא ככה מקרב ואנחנו מתחילים לדבר, ואז הוא אומר לו, סחטן על האוטו, איזה דגם, אין הרבה כאלה בארץ, או בכלל, הוא אומר, כן, זה יבוא אישי, יש אחת כזאת רק בארץ. ואז החבר שאיתו אומר, נשמע, זה עוד כלום, ספר לו על המכוניות שיש לך בבית. הוא אומר, עזוב, הוא אומר, יש לו אוסף מפואר, חבל על הזמן, לא מזמן הוא קנה עוד אחת כזאת, פורשה, אספנות, דגם מאוד מאוד נדיר. בעודנו מדברים, הוא אומר, שמעתי שאתה גם נוסע לאלפים, הוא אומר לו, אולי ניסע ביחד לאלפים. אז הוא אומר לי, בכיף, איזה מכוניות יש? מיד שואל אותי אם אחת המכוניות הכי יקרות בטיול פנויה, ואני כבר סקרן לדעת במה הבן אדם הזה עוסק. אני שואל אותו במה הוא עוסק, והוא ככה מתמאמה ומחייך, ואומר לי, בוא נגיד שאני בפנסיה. עכשיו, הבן אדם בן 50 והוא כבר בפנסיה, אמרתי, וואו, סחטן עליו, כנראה עשה אקזיט של החיים, אני ככה מנסה לדלות ממנו קצת פרטים, והוא לא ממש מספר, אבל לרוב זה ככה, אנשים שעשו הרבה מאוד כסף לא אוהבים לספר במה הם עשו הרבה מאוד כסף. והמשיכו הימים וככה היינו בקשר, כי הוא באמת רצה לבוא לאלפים עם החבר שלו. ובשלב מסוים, אחרי שאני ממש בתקשורת איתו וכבר נפתחנו והכרנו והיינו רק אני והוא, הוא אומר, לא בטוח שאני אוכל לבוא לאלפים, אני מצטער, אני אצטרך להודיע לך. אמרתי לו, טוב, באסה, מה קרה? זאת אומרת, אני חייב להגיד לך משהו, אני לא באמת בפנסיה, אני חולה אונקולוגי ואני בטיפולים, ולמעשה בבת אחת נזרקתי לאחור. כי מרגע אחד שאתה מסוגל לחשוב שבן אדם עשה אקזיט כי יש לו כסף, או הוא לא עובד כי יש לו כסף, והוא חי את החלום, בעצם הוא חי חלום בלהות שאף אחד לא היה רוצה להתחלף איתו. וכמו שהוא לא אמר לי, כנראה הוא לא אמר להרבה אחרים, ותחשבו כמה אחרים היו רוצים לחיות את החלום שלו. ואם הם היו יודעים מה המציאות שלו, הם היו מבינים שהוא חי את החלום בלהות הכי גדול שיכול להיות, ואני מאחל לו שיצא מזה ויהיה בריא, וכפרה על כל הכסף שבעולם, וכל המכוניות בעולם, וכל החופשות בעולם, כי שום דבר לא יותר חשוב מהבריאות. בפעם הבאה שאתם מסתכלים על מישהו ומנסים לחשוב איך זה היה לחיות במקומו, אל תעשו את זה, כי אתם אף פעם לא יודעים איך זה לחיות את החיים שלו. הרבה פעמים אנשים חושפים רק טפח ומחביאים טפחיים, ואתם בעצם לא יודעים איך נראים באמת החיים שלהם, אלה שמזייפים תמונות זוגיות בפייסבוק ועוד שנייה מתגרשים ובוגדים על ימין ועל שמאל, אלה שמספרים כמה הולך להם טוב בעסק ויש להם הלוואות וחובות, ועוד שנייה אנשים דופקים על דלתותיהם. חברים, תחיו את החיים שלכם ותדאגו שהם יהיו שווים לצפייה, ואל תחפשו לראות ולחיות את הסרט של אנשים אחרים. אז אני מאחל לו המון המון בריאות, ושרק יצליח, והלוואי, ונזכה מה שנקרא ליהנות, ולא שווה כל הכסף בעולם. חברים, אם אתם בריאים, כבר יש לכם את הכל. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. תייגו פה בן אדם שכל הזמן מקנה באחרים, אומר למה הוא קנה נעליים כאלה ורכב כזה, ומאיפה היה לו כסף לדירה כזאת, שלא תחשבו שאולי חס וחלילה זה מפיצויים על זה שהוא חולה אונקולוגי. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.